הסנגור הציבורי הראשי, דוקטור יניב וקי, פרופסור רינת קיטאי סנג'רו, שהיא מארגנת את הכנס הזה, שאליה מסורות תודותינו, ופרופסור בועז סנג'רו. כבוד השופט בית המשפט העליון ניל הנדל הצטרף אלינו במהלך הערב הזה. נקבע דיון דחוף בארבע וחצי בעניין תיק אולמרט בבית המשפט העליון. הוא כרגע אלמונית בדרך לכאן, ואנחנו כמובן נשמח לשמוע את דבריו. ואני שמח מאוד לפתוח את הכנס ה-22 של החטיבה למשפט פלילי וקרימינולוגיה, כאן במרכז האקדמי למשפט ולעסקים, והפעם במוקד הכנס ניצב ספרו החדש של פרופסור סנג'רו, שנקרא... בבקשה, כן. שנקרא הרשעת חפים מפשע בישראל ובעולם, גורמים ופתרונות בהוצאת רסלינג, לכו לקרוא, לכו לחנויות, ספר מצוין, הרשעת חפים מפשע בישראל ובעולם. פרופסור ברסנג'ר, עודו האירוע. טוב, רבותיי, אני רוצה לומר משהו שככה אני תמיד מרגיש כנקודה רגישה אצלי. אם יש דבר שמתסכל אותנו, אנשי האקדמיה, היא התחושה שאנחנו כותבים ספרים והוצאות נחשבות, כך אנחנו מאמינים, ומפרסמים מאמרים בכתבי עת מובילים, אבל קולנו לא ממש נשמע, אולי מדי פעם יצטטו אותנו בהסכמה, או במקרה הטוב מישהו יתנגח איתנו, אבל נדירים המקרים שבהם חוקר מצליח באמת להשפיע על סדר היום הציבורי. בסופו של דבר אנחנו מגיעים כמה עצוב לגיל הפרישה מהאקדמיה ואנחנו מגלים שאנחנו לא באמת מעניינים אף אחד חוץ מעצמנו. ועל הכתבים, על הספרים שכתבנו נצבר אבק על גבי מדפי הספריות התחובות וזה גורל הכתיבה שהשקענו בה כל כך הרבה שנים. והנה, חוקר אחד בשם פרופסור בועז סנג'רו החליט שזה לא יהיה גורלו. לאחר שנואש מלנסות ולהשפיע מתוך הקהילה האקדמית והפרופסיונלית על מדיניות העמדה לדין בישראל והרשעת חפים מפשע, הוא החליט לכתוב ספר שפונה הפעם לקהל הרחב, וזאת מתוך תקווה להשפיע על השיח הציבורי. ואכן, הספר של בועז הוא דוגמה מופלאה לשילוב ברמה גבוהה בין מחקר משפטי ברמה הגבוהה ביותר לבין כתיבה שהיא נגישה וחותרת להשפיע על קביעת מדיניות בסוגיה חברתית מהמעלה הראשונה, הרשעת חפים מפשע. הספר פורס בצורה קולחת ומרתקת תובנות ממחקר רב שנים של בועז בתחום הרשעת חפים מפשע, וחושף באופן נוקב, מדעי ובהיר תמונה עגומה של מצב הדברים בתחום. ולצד זאת הספר גם קונסטרוקטיבי, והוא מציע סדרה של פתרונות ישימים. והספר תפס, הוא תפס בגדול. אני כבר מתקשה למנות את עשרות הפעמים שפרופסור סנג'רו, תסתכלו באתר המכללה, כמעט כל יום יש איזשהו אייטם, בתקופה האחרונה קצת פחות, טלוויזיה, רדיו, עיתונות מודפסת, אינטרנט ועוד, והמסר שפרופסור סנג'רו ביקש להעביר, עבר ועבר חזק. למעשה, פרופסור סנג'רו הוא היום הקול האינטלקטואלי, הקול הרהוט והחד של התנועה כנגד הרשעת חפים מפשע, הקול שמזכיר לנו להיזהר ולעשות את כל מה שניתן כדי למנוע את התאונה האיומה של הרשעת חפים מפשע. צפוי לנו כאן ערב מרתק עם דוברים מהליגה העליונה בתחום של המשפט הפלילי, ואני מזמין את הדובר הראשון, את דוקטור יואב ספיר, הסנגור הציבורי הראשי, עושה דברים בנושא מניעת הרשעת שווא ותיקונן. בבקשה.